ערב טוב לכם, אז זהו, זה התחיל. כבר היום נרשמה הכבדה בעומס החום, עלייה של מעלה, 3 מעלות כמעט בכל אזורי הארץ, וזוהי רק ההתחלה, כי זה הולך להיות הרבה יותר גרוע בימים הקרובים. בואו נתחיל עם מה שצפוי לנו קודם כל בלילה הקרוב. טמפרטורות מאוד דומות, 20 מעלות בערים, 24-26 לאורך מישור חוף, עם עננות בוקר, מחר בשעות הבוקר המוקדמות, בצפון הנגב 20 מעלות, אילת 28 מעלות, תראו את הטמפרטורות למחר, עוד עלייה בטמפרטורות, 31-33 מעלות בערים, אנחנו מדברים על 3 מעלות מעל הממוצע, לאורך מישור חוף, 29-31 בתל אביב, עם 70% לחות, בצפון הנגב 37 מעלות, אילת 42 מעלות, למה אמרתי שזה הולך להיות הרבה יותר גרוע? אנחנו רואים בתשקיף, שישי שבת, 33 מעלות בירושלים, 3 מעלות מעל הממוצע, תראו מה קורה ביום ראשון, 9 באב, 35 מעלות, גל החום הזה נמשך ממש עד יום שלישי, אז תהיה איזושהי ירידה קלה בטמפרטורות, אבל עדיין ימשיך להיות חם מהרגיל. עד כאן, וערב טוב.